כן. אוקיי, אז היום הפגישה שלנו היא פגישה מספר 78 ב-Learn Yiddish Online, דרך הזום. היום, אם אני לא טועה, זה 17 בפברואר 2021, ואנחנו נמצאים באמצע קריאת סיפור של בשביס, טייבלה ונהורמיזה, אך כהרגלי המגונה או הלא מגונה, לפני שנחזור לקרוא ולדון בסיפור, אני רוצה להגיב למה שאדם אמר בפגישה הקודמת. אני מקווה שאני אזכור מה שהוא אמר, ואם לא נבקש ממנו אם הוא זוכר. אבל קודם אני שואל, כמה אתם? יש פה את יאיר ואת בלה. יאיר ובלה ואדם. ושלמה יודעים אם הוא בא היום? לי הוא לא הודיע כלום. אוקיי, אז אולי הוא יגיע. ובכן, בפעם שעברה, זאת אומרת, אני הזכרתי את רבי נחמן מברסלב ואת סיפורי המעשיות שלו, והזכרתי סיפור אחד שלו, מעשה בחכם ותם, ובין היתר דיברתי על כך שאולי אנחנו החל ממרץ, עם הסכמתכם, נתחיל לקרוא ולדון בסיפורי רב נחמן, הן בשל היידיש שהיא מתאימה מאוד לרמה שלנו וכל אחד יוכל להבין, אבל בעיקר מכיוון שסיפורי רבי נחמן מברסלב מתאימים לדיון על מהות היהדות. זאת אומרת, אם אנחנו נחליט שקוראים בסיפורי רב נחמן, הרי שאנחנו נשלב קריאה ביידיש ושכלול הידע שלנו בשפה, עם דיון בעקרונות הזהות היהודית שלנו על פי, הייתי אומר, החסידות והקבלה, שזוהי התשתית שרבי נחמן בונה עליה את הסיפורים. אז דיברנו, אמרתי מה שאמרתי, ובין הדברים שאמרתי, אם אני זוכר למה שאדם הגיב, אני הזכרתי עובדה, אני אומר בכוונה את המילה עובדה, המקובלת על פסיכולוגים וחוקרים אקזיסטנציאליסטים, פסיכולוגים במערב וחוקרים אקזיסטנציאליסטים הטוענים, וזה מה שאני הבאתי מדבריהם בהכללה, שבמערב בונים את תרבות המערב על הרציו, על הענף הרציונליסטי של השכל האנושי, ומדכאים, במילה ממש הזאת, מדכאים את החשיבות שיש לרגש במבנה הנפש של האדם במערב. לדברים האלה, אם אני מדייק,
אדם הגיב וטען שזה לא בדיוק כך, אם אני מבין, אם אני זוכר גם מה שאמרת, שגם במערב עניין הרגש לא הוזנח כפי שאני אמרתי על סמך הספרים שקראתי. האם אני מדייק עליו? אני דיברתי על המקום של הדת בחיים. כן, אמרתי שלדעתי המקום של הדת בחיי המערב הוא גם כן מרכזי בעיצוב התרבות והזהות. אוקיי, אז בעצם אנחנו קצת לא נפגשים, מכיוון שאותי מעניין מה אתם חושבים. אני אחר כך אבסס את דבריי עוד יותר, דברים שלא אמרתי בפעם שעברה, אבל אני שואל אתכם, מה אתם חושבים על אותה הגישה שאומרת שאף על פי שנפשו של האדם, כל אדם, בנוי נקרא לזה שני כוחות בסיסיים ושונים. מצד אחד הרציו, השכל, מצד שני הרגש, ושבמערב, לפי טענת הטוענים, הרגש ממלא תפקיד משני לגמרי לעומת תרבות המערב. האם חשבתם על זה פעם? אחר כך אני אפתח קצת. יאיר, מה? אני לא הבנתי את השאלה. האם הרגש תופס פחות מקום מאשר השכל? כן, בתרבות של המערב. אני חושב שעדיין הרגש משחק תפקיד חשוב. גם בהחלטות, אפילו בהחלטות עסקיות, הרגש יש לו עדיין חשיבות. זה נכון. אני רק שואל, לא כל כך מה שאנחנו חושבים, גם אני מסכים. העניין, האם נתקלתם בעניין שמדברים שתרבות המערב היא רציונליסטית ביסודה, ושמה את הרגש בצד? אני חושבת, אם אנחנו מתייחסים לנושא של חסידים ומתנגדים, למשל. נכון. אז החסידות מייצגת הרבה מן הרגש, וההתנגדות מייצגת הרבה מן הרציו, מההשכלה, ועל פי הנרטיב הזה, במערב באמת יותר השכלה, יותר רציונליזם מאשר חסידות למשל. אבל שוב, אני מסייגת את זה לעניין של החסידות וההתנגדות, לא לדברים אחרים של רגש, שאנחנו מדברים על פרויד שהוא בא ממערב אירופה, וכל הפסיכואנליזה וכן הלאה, אבל זה כבר תחום אחר של העיסוק ברגש. כן. עכשיו, אני הזכרתי את העניין הזה לא כדיגרסיה מהעניינים שאנחנו עוסקים, אלא זה יביא אותנו במרץ לרבי נחמן, אם נקרא את סיפוריו. אבל אני רוצה רק להוסיף אסמכתה אחת על מה שאני אמרתי לגבי המערב. בעצם שתי אסמכתות. יש ספר שאני ממליץ לכולכם לקרוא. ספר שנכתב על ידי פסיכולוג אמריקאי, וילארד גיילין. הספר תורגם לעברית והופיע אצלנו, כן? וילארד, מה? סליחה? וילארד, איך עוד? וילארד גיילין. גיילין זה שם המשפחה.
וילארד גיילין, והספר בתרגום לעברית, כן, נקרא רגשות. הוא מטפל במקום של הרגשות בתרבות המערב. והוא אומר שם במבוא, נראה שזה יצא בעם עובד, זה, באינטרנט תמצאו בקלות, כן, את ההוצאה. הוא במבוא אומר דבר, הוא הפסיכולוג, לא אני, ואני מסכים איתו מתוך האינטואיציה שלי, לא מתוך המומחיות שלי כפסיכולוג שאינני. אני כן פסיכולוג בגרוש, אני מתגאה בזה שאני פסיכולוג בגרוש. מעניין אותי תמיד ההתנהגות של נפש האדם, אבל לא באופן מקצועי. אבל במבוא הזה של וילארד גיילין בספר רגשות, הוא אמר דבר שראוי לשים לזה לב. הוא אומר ככה, תלך ברחוב, אני מנסח את זה בשפה שלי, אבל זה הכיוון. תלך לרחוב, תתפוס 10 אנשים, תיתן להם עיפרון ודף, ותגיד להם, רבותיי, תעשו רשימה של רגשות שאתם מכירים. והוא טוען שבאותו רגע האנשים אולי יוכלו לעשות רשימה קצרצרה של 6-7 רגשות, ובזה נגמר העניין, בזמן שהמחבר הפסיכולוג הזה טוען שיש מאות רגשות שונים שמפעימים ומפעילים את האדם בימינו ותמיד. האמירה הזאת, הוא מתחיל בה במבוא כדי להסביר שבמערב הרציו דחק הצידה את העיסוק של האדם המודרני ברגשות של עצמו. כן? וכאשר הזכרתי את רבי נחמן מברסלב ואת הסיפור מחכם ותם, לפי דעתי, ואני הצהרתי בפעם שעברה שאני בהחלט, וזה לא קשה להבין, לא מומחה, לא בקבלה ולא בחסידות, אבל כשאני קורא את הסיפור הזה, כן, בעזרת הרב עדין שטיינזלץ והפירושים שלו לסיפורים של רב נחמן, כן, אני מנסח את המשמעות של הסיפור הזה, כן, אני כמובן נעזר בעדין שטיינזלץ ונעזר אם נקרא, אבל מה שאני עומד להגיד זה, אני אומר את זה בשפתי. החכם בסיפור של רב נחמן הוא הרציונליסט, האדם שמבקר כל אחד, ואילו התם שהוא תמים לא באופן שלילי, אלא באופן חיובי. הרי בסיפור של רבי נחמן מברסלב, התם הוא האידיאל שלו. התם הולך על פי הרגש. יש מעין מה שהייתי אומר במילה לועזית, ריבינדיקציה, לא יודע איך להגיד את זה בעברית, העלאה מחדש לדרגה של חשיבות של הרגש בסיפור של רבי נחמן מברסלב. ואני חושב שאף על פי שסיפורים אלה נכתבו
על ידי אדם שנפטר, נדמה לי, בגיל 38, ב-1810, אבל נחשב עד היום כאחד מחוללי ספרות יידיש המודרנית, וממשיכים לפרסם עליו ספרים. יש לסיפורים שלו מה להגיד לגבי חיינו והתרבות האנושית בכל הזמנים. טוב, זה מה שרציתי ככה מהצד. אני רוצה... כן, שלמה, בבקשה. א', אני מצטער, אני איחרתי ב10 דקות, סליחה. יש כלכלן בשם רובינשטיין, שהוא חתן פרס ישראל. מה שמו הפרטי? סליחה, שלמה. שכחתי. מה שמו הפרטי? שכחתי. הוא חתן פרס ישראל, והוא פרסם איזשהו ספר שמאתגר את הנחת היסוד של כל כלכלן, שאתה עושה ניתוח כלכלי מתוך הנחה שהאדם הוא רציונלי. נכון. והוא מראה בכמה מחקרים שנעשו, שזה לא ככה. נכון. זאת אומרת, למשל, כאשר אתה מאבד 20 שקל, אתה תרתע מלהשקיע 20 שקל גם אם הפרויקט כדאי, או כל מיני דברים מהסוג הזה הוא הראה. אז זה דבר אחד. הדבר השני שיש לי לטעון בעניין הזה, זה את הבחירות. הבית, מה קורה כאן? בלי קשר לדעתי הפוליטית או לדעתך שאני לא יודע מה היא, אבל ניקח את תושבי שדרות, שהם מופצצים ומותקפים, ותסתכל למה מצביעים שם. והאם אתה יכול להסביר את זה באופן רציונלי? אני לא אמרתי. תודה. שלמה, אני חושב, מה שאתה אומר זה מאוד חשוב, מכיוון שבאמת יש כלכלן כזה, לא זכרתי שזה רובינשטיין. האם אתה מדבר על אותו כלכלן שבצעירותו נשרפו פניו? לא. הוא כלכלן שעשה חלק גדול מהקריירה שלו בארצות הברית, והיה תלמידו של נש, שהוא היה נדמה לי חתן פרס נובל, אני לא זוכר בדיוק, אבל יש לו ספר, אני אחפש, יש לי הספר הזה, אבל הספר הוא מקסים ביופיו. הוא גם כתב הרבה מאמרים על שתיית קפה. אוקיי, תשמע, האם הוא גר בארץ? סליחה? האם הוא גר בארץ? אני חושב שעכשיו כן. הוא נולד בשכונת הבוכרים בירושלים. תשמע, זה אותו אחד, אבל שמו רובינשטיין יכול להיות. אותו כלכלן שהוא מאוד ידוע, ואין עוד אחד, כפי שתיארת אותו, הוא באמת עוסק בעניינים האלה של הבחירות האנושיות, שהרציונליזם זה לא בדיוק, כן, העיקרון שמנחה. אותו אני לא יודע אם שמו היה, אתה בטוח ששמו רובינשטיין? ב-90%. כי אני אגיד לך, הוא גר ברחוב יישא ברכה, כן? ירושלים, שזה קרוב לבוכרים. הוא היה, אם זה אותו אחד, הוא היה שכן של חבר שלי, כן, שעבד איתי במפעל מנדלב באוניברסיטה, ואני גם קראתי ספר אחד או שניים שלו. הוא בצעירותו, היה לו טרגדיה ונשרף, אני לא יודע, בכמה אחוזים רבים, והושפז במשך תקופה ארוכה בבית חולים, כן? והשתקם, אבל נשארו לו צלקות.
והוא מייעץ לחברות בארצות הברית ובארץ, כן? ומה שאתה אומר, אתה בעצם, אם אני לא טועה, תומך במה שאני מנסה לטעון, שהאיזון במערב איננו מספיק מאוזן בהבנת נפש האדם במשחק בין שכל לרגש. זה מה שאתה טוען? אני טוען שיש הוכחות לכך שלמרות ההנחה שהרציו הוא הדבר החשוב, יש הוכחות לכך שההתנהגות האנושית היא הרבה פעמים מוכתבת על ידי הרגש. אוקיי, אז אתה טוען בכיוון שאנחנו מדברים, ועכשיו אני אוסיף עוד, הייתי אומר, עוד עמדה בכיוון הזה, שנאמרה על ידי אחד מסופרי יידיש האהובים עליי, ושאני מאוד מכבד, וזה אהרון צייטלין. אהרון צייטלין, שאני כבר אמרתי פעם, שהוא גם מצד אביו, וגם מצד אמו, בא מחסידות חב"ד, כן? אהרון צייטלין, שהוא היה גם סופר ביידיש ובעברית, ואחד מגדולי סופרי יידיש במאה ה-20, עד כדי כך שכאשר בשבי זינגר קיבל פרס נובל, בנאום הנובל שלו, הוא אמר, הרי פרס נובל נותנים לאנשים חיים, הוא אמר שאילו אהרון צייטלין היה חי, היה מגיע לו פרס נובל ולא לבשביס. כן? והם היו שני ידידים מוורשה, וכבר סיפרנו משהו בפעם שעברה עליהם. אהרון צייטלין היה גם משורר ביידיש, גם דרמטורג חשוב מאוד ביידיש, גם עיתונאי פעיל ביותר במשך כל ימי חייו, גם כותב רומנים, בעצם סופר טוטלי. ובין המאמרים שהוא פרסם, יש לו 3 מאמרים, אם אני זוכר, בעיתונות, 3 מאמרים שאם אני זוכר בערך את שם המאמר ב3 חלקים, זה וגן und דרכים ודרכים עקיפות של הרציונליזם. הוא מתייחס במפורש לעניין של הרציו מצד אחד, והרגש מצד שני, והאיזון הרצוי בין שניהם בנפשו של האדם. אני הזכרתי בפעם שעברה, שבסיפור של רבי נחמן מברסלב, סיפור מחכם ותם, כאשר הרב עדין שטיינזלץ מפרש את הסיפור, כן? הזכרתי את הספר ששטיינזלץ פרסם על 6 סיפורי רבי נחמן ב-2012, שהוא מביא את הסיפור, ואחרי כל סיפור את הפירוש של שטיינזלץ. ומה שמדהים אותי ומאוד מוצא חן בעיניי, שעדין שטיינזלץ מפרש את כל סיפורי רבי נחמן בספר הזה, אבל במיוחד את הסיפור הזה, על ידי ציטוטים
בקבלה, בגמרא, בתנ"ך, בפרקי אבות. עכשיו אתם יכולים לבוא ולעבוד, להגיד לי, נו אז מה? או תרגזוק, תעזו הביא איזה פסוק. הרי אנחנו יודעים בימינו, כן? שבדרשנות זולה, וסליחה על המילה זולה, במגידים בגוש, יכולים כל פסוק לקחת ולהביא אותו כאסמכתה לכל דבר, אבל הדין שטייזלץ לא עושה דבר כזה. ולמה אני אומר שהוא לא עושה דבר כזה? אלא להרגשתי, הוא מדייק בקישור שהוא מקשר בין המקורות לבין הפרשנות שלו של סיפורי רבי נחמן. ולמה אני אומר שהוא מדייק? מכיוון שאתם צריכים לדעת מה שאני יודע מתוך מה שקראתי בביוגרפיה של הדין שטיינזלץ. קודם כל אתם יודעים ששטיינזלץ בא ממשפחה לא דתית. שנית, וזה מאוד חשוב, הדין שטיינזלץ למד מתמטיקה וכימיה באוניברסיטה העברית. זאת אומרת, יש לנו כאן אדם שעוסק במדעי היהדות, אשר, אני לא זוכר אם הוא הגיע לדרגת MA בשניהם או לא, צריך לבדוק את זה, אבל זהו אדם שיש לו בסיס במדעים, זאת אומרת שהדיוק הוא נר לרגליו. במדעי הרוח, הדיוק זה עניין יותר בעייתי מאשר במדעי הטבע. במדעי הטבע אתה עוסק במספרים, אתה עוסק באחוזים, איך אתה מדייק במדעי היהדות? זוהי שאלה שאני אתלמד בה עד סוף חיי. מפני ששם אין לך מספרים, אין לך אחוזים, אבל זו שאלה אחרת שלי אין תשובה, אבל אני כן חושב שגם במדעי היהדות אפשר לדייק. וכמובן שכנראה שהתחושה שמישהו מדייק במדעי היהדות, תשימו לב, מדעי היהדות, זה קצת פרטנציוזי, כן? מדעים, אנחנו יודעים, זה מדעי הטבע, ואיך אפשר להגיד מדעי היהדות? אבל יש מקום לדיוק במדעי היהדות. השאלה הגדולה שלא נעסוק בה היום, ואין לי תשובה, חוץ מהאינטואיציה והרגש, שמי שכותב ועוסק במדעי יהדות, או שהוא מדייק או שהוא מבבלף. כן? סליחה פרופסור כן. שלום, אני לא מצאתי ספר רחמן, רבי ברצלב, of Bratslav. Can you say in English what I should to looking for, because I asked it in Polish, the Habatnikov, they was not in the subject, so I'm just wanted to know the book that this סיפור. אוקיי, יש שני דברים שאני כמי שרוצה שנעסוק בסיפורי רב נחמן, כתבו עליו הרבה ספרים, אבל הרי אנחנו לא אוניברסיטה ולא ניכנס לסמינר על רבי נחמן, אבל אם אנחנו נחליט במרץ, במחצית השנייה, להתחיל לקרוא ביידיש את סיפורי רבי נחמן,
אז אני אשתדל להגיד לכם שכדי להיעזר, להבין את הדברים, צריך שני ספרים. פה בירושלים יש חסידות ברצלב, אני צריך לברר איפה המרכז שלהם. לפני שנים אני באתי לשם, וקניתי אצלם מהדורה של סיפורי רבי נחמן, מהדורה שהם הוציאו, למעלה הסיפורים בעברית, ובאותו עמוד למטה הטקסט ביידיש. שהרי רבי נחמן סיפר את הסיפוריו ביידיש, כן? ורב נתן, תלמידו, העביר את זה לעברית. אז אצל חסידי ברצלב בירושלים, אני מקווה שעוד אפשר להשיג כיום ספר עם סיפורי רבי נחמן. זה דבר אחד. והדבר השני, בעברית צריך שיהיה אצלכם, מי שמתעניין קצת להעמיק יותר, הספר של עדין שטיינזלץ, 6 סיפורי רבי נחמן מברצלב, שפורסם נדמה לי ב-2012. כן? זהו. אני רוצה להעיר ששמו הפרטי של רובינשטיין שהזכרתי הוא אריאל. זהו, זה אותו אדם, אריאל רובינשטיין. ואני אגיד עוד משהו, שלמה. זה אותו אריאל רובינשטיין. אריאל רובינשטיין, אם אני זוכר, כאשר אני עבדתי עם אחת האסיסטנטיות שלי לפני 20 שנה, האסיסטנטית שלי התמחתה, מלשון התמחות, כהכנסה צדדית, מכיוון שהיא ידעה יידיש, היא הייתה מתרגמת מכתבים ביידיש משפחתיים, בשביל אנשים ששילמו לה על זה. ואם אני זוכר, אריאל רובינשטיין נתן לה מכתבים משפחתיים ביידיש, והיא הגישה לו בסוף טרקטט שלם עם הערות, תרגום של מכתבים ביידיש של המשפחה. כן? זה אותו אריאל. אבל בכל הביוגרפיה שלו, ואני קראתי אותה, לא מוזכרת הפציעה שאתה מדבר עליה. הוא בעצמו מדבר עליה. אבל יכול להיות, אני לא... הוא בעצמו מדבר, לא זוכר באיזה ספר, הוא מספר את הסיפור של... אני חושב שאם אתה תיכנס לגוגל, שם ידובר על זה. הספר שאני מדבר עליו נקרא אגדות הכלכלה. לא, את הספר הזה אני לא מכיר, כן, אבל הוא פרסם כמה וכמה ספרים. בגוגל אתה תוכל למצוא, אם תכתוב אריאל רובינשטיין, אתה ודאי תמצא גם התייחסות לדבר הזה. כן. I just wanted to ask if you know all the group, because the died the last days, was very, for Polish people, for Jewish Polish, was very famous person. There was the writer Irit Amiel. אם אני מכיר את השם? אירית עמיאל, כן. זאת אישה? כן, אישה. There was the writer poems, she was the survivor from the Holocaust, and she was escaping from Poland and living in all the life in Israel. So she made few books about the Holocaust, and she was famous in Israel, and famous, I don't know, but for Polish people, for Jewish Polish, there was very famous, and the friends of many Jewish, and just she died in yesterday, and she had a few books about the Holocaust was translated in for Polish language.
תראי, אנה, מכיוון לא, אני לא מכיר אותה, אבל מכיוון שאני מתעניין בספרות שכתבו ניצולי שואה, אם תוכלי לשלוח לי, יש לך האימייל שלי, נכון? תוכלי לשלוח לי פרטים, אני אשמח. Irit Amir, she was the, let's say, one of the famous authors, writers and poems writers, which she wrote also in עברית, נכון? גם בפולנית. באיזה גטו היא הייתה, את יודעת? She was in Częstochowa. בצ'נסטרחוב? מעניין, מעניין. תראי, רק אם תשלחי לי את השם, כי אני לא אזכור בהרבה. אני רואה כאן בגוגל שני ספרים שלה, שני ספרים, אחד נקרא מבחן בשואה, מעניין. והשני נקרא צרובים. ואיפה זה יצא? באיזו הוצאה? הוצאה... מבחן בשואה יצא על ידי בועז, בעצם אני לא יודעת, כתוב כאן בועז ספרים, אבל אני לא יודעת אם זה... לא, אין לי את שם ההוצאה, אין לי את שם ההוצאה. זה כנראה פרטית. אוקיי. בטח אפשר לברר, זה לא בעיה. כן, בסדר. טוב, אנחנו יכולים להמשיך ולדבר, אבל אנחנו חייבים לחזור לאדם ולבשביס. רק הערה אחת, סליחה, בעניין הרציו והרגש, כן. הבורסה, יש לה חשיבות רבה לפסיכולוגיה, והיום ישנם פסיכולוגים שקיבלו פרסי נובל בכלכלה, ובטח שלמה שהוא כלכלן יודע על זה הרבה יותר טוב מה שאני, אבל הפסיכולוגיה והרגש יש להם מקום מאוד, מאוד חשוב בבורסה ובכלכלה. כן, יש לנו פרסי נובל של אנשים שהתחנכו פה באוניברסיטאות שלנו, כן? שכחתי את השם, אבל הוא ידוע. כמה? כן, בגבול שאתה אומר. אוקיי, אנחנו עוד נחזור לעניינים האלה. אדם, באיזה עמוד אנחנו ממשיכים? אנחנו נמצאים עכשיו בעמוד 80. פסקה, איזה פסקה? פסקה תחתונה. אחרונה? כן. יכול טיפה להגדיל, אדם? בוודאי. Azoi hat Hormese abgemalt seine Weiber, wie verbringt mit sie, spielt mit sie, macht mit sie Kuschelkäs über die Dächer, tut auf allerlei של מויזה. כן. אז אנחנו בעצם קראנו את זה, אני חוזר לזה בשביל שלמות הפסקה. כן. כך הורמיזה צייר את נשותיו, כן. כיצד הוא חגג איתם, כיצד הוא שיחק איתם, כיצד הוא עשה איתם כל מיני קוז'לקסק. גלגולים. גלגולים, גלגלונים, על הכתות, וטוטו פלר לאישה על מויזן, שאמרנו שזה... כן, שלמויזן זוהי מילה קצת נדירה, אבל קיימת בספרות יידיש. מה אומרים המילונים שלכם? נראה לי שזה משהו כמו שטויות, הבלים. נכון, נכון. אני תמיד מתעניין, כמובן, פונבנן וקסן גיפיס, זאת אומרת, איך השורש של המילה אומר, אבל כרגע אני לא יכול להגיד איך המילה הזאת בונה את המשמעות עם השלמויזן. אני מניח, כן, ואני רוצה להזכיר את זה להבא שתדעו, מי שהצטיין בהסבר מילים והשורשים שלהם, זה היה פרופסור דוב סדן, המורה שלי, ואם פעם, דבר שנראה לי לא סביר, אבל אם פעם
אני אגשים חלום שלי, להכניס את כל ספרי דוב סדן למחשב. כתב קרוב ל100 ספרים. וכשהם יהיו במחשב, יהיה קל על ידי פיינד למצוא, אני בטוח שנמצא התייחסות של סדן למונח שלמויזם ומאיפה זה צומח. הבעיה עם הספרים של דוב סדן, זה שהמפתחות בספרים מאוד מאוד פרימיטיביים, מעולם זה לא עובר מ5-6 עמודים, כן? בזמנו, כשהוא פרסם את הספרים, מפתח שמות ועניינים, היה דבר של לצאת ידי חובה ותו לא. אם פעם, כן? אולי בגלגול הבא, אני אצליח להכניס את כל ספריו למחשב, אני בטוח שיהיה לנו אוצר בלום של ידע ולימוד. ולמה אמרתי שיש בעיה? גם בגלל שהמפתחות אינם מפותחים, לא הוא עשה אותם, אלא כנראה ההוצאות שהוציאו כמצוות אנשים מלומדה, אבל לא באופן יסודי, אבל יש בעיה עוד יותר קשה. הכותרים של מאמרי דוב סדן, ויש לו המון אסופות של מאמרים, הוא פרסם מאות ואלפי מאמרים בעיתונות, אחר כך כינס חלק גדול בספרים, אבל השמות של המאמרים אינם מסגירים את התוכן. כן, הוא נותן כותרים שלא עוזרים לנו להבין על מה מדובר במאמר. לכן, באופן תיאורטי, הלא שר מדעי היהדות, תדע לך, צריך להכניס את דוב סדן למחשב, ואז יהיה לנו מקור לא אכזב של ידע ולימוד על פולקלור, על לשון יידיש, על לשון עברית. הרי אמרתי כבר פעם, דוב סדן שלט ב800 שנות תרבות יהודית. טוב, ממשיכים. אגב, אומרים שלמויזן או שלמויזן? שלמויזן. כי כתוב שלמויזן. כתוב שלמויזן? כן. כן. אני, כמו שלא חקרנו את המילה, צריך, תראו, אם אנחנו ניכנס לגוגל ולכתוב שלמויזן, הרי יש גוגל ביידיש גם. ואם המילה הזאת מופיעה, למשל במאמר שמישהו כתב בפורוורץ, זה יופיע בגוגל. אם את רוצה, תנסי לכתוב את זה ביידיש, זאת אומרת, תכתבי איזה שין א' למד עין שלמויזן, ונראה. דומינסקי מפרשת את זה כשיר. כמה? שיר. לשיר. טוב, אתם יודעים, מילון שמסביר מילה במילה, אינו דבר שמספק. טוב, בגוגל טרנסלייט של מויזן לא מתורגם. אני הסתכלתי בגוגל, כלום. שלמויזן הוא כותב, זה נקרא שלמויזן. כן. כן. טוב, אז אנחנו צריכים להשאיר את זה לעולם הבא, כשיבוא דור אחר, שיבין את החשיבות של דוב סדן למדעי יהדות, ויכניס את כל ספריו למחשב. שכיום זה לא דבר שבשמיים, כן? אוקיי. אדם, נמשיך. Weibspersoin, übersichtig über Mann und andere Weiber, aber wie kann eine Menschentochter sein eiferdig auf ein Teufel? כן. gewöhnlich. שתי המילים הראשונות תחזור ביידיש, כן?
gewöhnlich is a vibes פרשוין, בוודאי שאישה. לא, מה זה גוונלך? זה לא ודאי. מי יכול לעזור גוונלך? ברגיל, בדרך כלל. נכון, כי גבוינהייט זה הרגל. גוונלך בדרך כלל כרגיל. כרגיל היא הווייבס פרשוין, כרגיל אישה, כן? הלאה. איבר זיכטיק, אוי במו אמן הות אנדרה וייבר. כן. אז איבר זיכטיק. תקרא עוד פעם, גוונלך את כל המשפט. גוונלך is a vibe פרשוין, איפר זיכטיק אוי במן הות אנדרה וייבר. תרגום, איפר זיכטיק. קנאי. מקנה. כן. אז בדרך כלל, אישה היא מקנה כאשר לגבר יש עוד נשים. הלאה. Aber wie kann eine Menschentochter sein eiferdig auf ein Teufel? כן. אבל כיצד יכולה בת אנוש נכון. לקנא לשד, לשטן? נכון. Verkehrt. Hormisas Meises seinen Gefällen teilen und sie hat ihm als mehr ausgefragt und geforscht. אוקיי. פרקרט. Verkehrt, להפך. הסיפורים של הורמיזה מצאו חן בעיני טייבלן, und sie hat ihm als mehr ausgefragt und geforscht, והיא שאלה אותו יותר ויותר. חקרה אותו, כן. וגפורשן זה גם... וגם לחקור, כן. Amol hat ihr ein Fleckzeuges, was kein Menschenkind kann nicht wissen. Wegen Gott, die Malochim, die Seraphim, die oberste Palatzen, die 7 Himmeln. פעם אחת, המול hat ihr entpleckt סוידס, פעם אחת הוא גילה סודות. נכון. was kein Menschenkind kann nicht wissen, שאף בן אנוש או בן אדם יכול לדעת אותם. כן. וגן גוט, די מלוכים, די שרופים, לגבי אלוהים, המלאכים, השרפים, די אויברשטר פלצן, די 7 הימלן, הארמונות העליונים. הארמונות העליונים ושבע השמיים? כן, שני דברים. טוב, הזכרת 7 השמיים. מה זה 7 השמיים? כתוב 7 הרקיעים, רקיע. 7 הרקיעים. ואיפה על פי האגדה יושב אלוהים? ברקיע התשיעי. ברקיע השביעי. ברקיע השביעי. כמו שאומרים ביידיש, כאשר רוצים להגיד אדם שהוא מאושר, הרזיץ תנזיבת נהימו. כן? ושזהו, והרקיע השביעי נקרא במקורות ערבה. אלוהים שוכן ערבות, שזהו הרקיע השביעי. אבל אני רוצה אחורה, אדם במשפט, היה עוד משהו שרציתי. לקרוא שוב פעם? רק המחצית השנייה היה שם משהו. וגן גוט, די מלוכים, די שרופים. אז השאלה כאן היא, כיצד הורמיזה שהוא שד יכול לספר על אלוהים? זוהי שאלה שמתבקשת. אם הוא שד, אז מאיפה הוא יודע על המלאכים ועל אלוהים? למה לא? הם קרובי משפחה, לא? כן, תגיבו לפי הסדר. כן, מה אתה אומר, אדם? למה לא? אני אומר שהוא יצור טרנסדנטלי.
הוא יצור טרנסצנדנטלי, אתה אומר? כן. אבל הוא סטרא אחרא, הוא מהצד האחר של הנשגותה. איזה זיקה יש לו לאלוהים? הרי הוא עושה הכל נגד האלוהות, לא? אני שואל זה אומר שאלות... שהוא מכיר אותו הכי טוב, אבל לא? איך? אם הוא יודע מה אסור. הרי הם משרתים של אלוהים, הנשגותה. האם, זו השאלה, האם הנשגותה הם משרתיו של אלוהים? אני שואל, אני לא אומר, כן? זה לא שאלה... השדים ממלאים משימות בשביל אלוהים. זאת אומרת, מה ששניכם אומרים, שלמעשה השדים והורמיזה הוא שליח של אלוהים? כן. יש בספר מלכים, כן. ישנו סיפור על, לדעתי, אחאב ויהושפט הולכים להילחם. כן. ואלוהים כועס על אחאב. כן. אז הוא שולח רוח נבואה רעה שתשקר לאחאב לגבי כן. הניצחון הקרב שלו. אוקיי. ברוח מה שאתה אומר, אני מזכיר לכם שבספר איוב, השטן, כן? הוא זה שמעמיד את האדם, את איוב, בניסיון, כן? והוא אומר לאלוהים, כן? איוב, איש צדיק, מאמין באלוהים, הבה ננסה אותו. זאת אומרת שהשטן בספר איוב, הוא מעין מבחן ברשות אלוהים, המעמיד את איוב במבחן אמונתו. אז זה לכיוון מה שאתם אומרים. ממשיכים. ממשיך sein. Euch, wie me stroft die Reschoim und mir schossen in Fässer Pech Beckens. אז הוא מספר לטייבלה, euch wie me stroft. לא, euch wie me stroft. גם כיצד כועסים. לא. כועסים? מענישים. כן, הלאה. הרשעים והרשעות. את הרשעים. איך מבטאים את מרשס. אז מרשסן, כי זה ברבים. כנראה, כן. מרשסן, אוקיי. כן. עם פסר פך. כן. חביות של זפת? כן, אז אני שואל אתכם, איפה כבר ראינו את זה בעבר בפגישות שלנו? בסיפור של פרס. מוניש? ודאי, ששם אצל לילית ואצל השטן, הרי יש חביות של זפת, כן, כחלק מהענישה. יש לנו כאן חלק מהמסורת לגבי הגיהינום. הלאה? סליחה, the Monish I will remember all my life because was so with many so story the Jewish, and then I found the Polish translation after the war. So the someone Jewish after the war translate, but nobody knows now from the young generation. So I found this translation, and then I understood better because there was so many the history of the Jewish, the mythology, but the Monish is fantastic. יפה. הלאה. Beckens. Keulen. Euch stech Bettlech. In Kupes Schnee und wie die Maloche Chabole Pitzkenser Leber mit Feier Dicker Ritter. לייבר. לייבר. אוקיי, אז פה יש לנו תיאור עוד יותר מפורט של הגיהינום, ויש
יש כמה מילים שם, כן? אז אחרי הפסר פך, מה עוד ביידיש? בקלך. אותיות? בקנס, סליחה, בקנס, בית עין קוף נון סמך. כן. קוילן. בקנס קוילן. הבקן, אני לא יודע לתרגם. בקנס זה גם כיור וגם קערה. איך אתה אומר, שלמה? אני אומר, לא אני אומר, אלא זה אומרת הגברת דומינסקי, שזה כן. גם כיור וגם קערה. כן, בקנס קוילן, זאת אומרת, ערימות או קערות של גחלים, כן, שבעזרתם הם כמובן גחלים לוחשות, שבעזרתם מענישים, הלאה, מה עוד? לגבי הבקן, אני כן יודע מה זה, כאשר הסבתא שלכם או האמא שלכם או אתם, כן, עושים עוגה, אתם שמים אותה בתבנית. הבקנס האלה הכוונה היא תבנית שבתוכה שמים את הגחלים. הלאה. אף שטך בטלך. שטך בטלך, איך היית מתרגם? אף שטך בטלך. מענישים, כן, את האנשים, אף שטך בטלך. על קוצים. טוב, באופן כללי, אבל תרגום מילולי, מה זה שטך בטלך? שטך זה לדקור. נכון. אז מיטת קוצים? לא קוצים, אלא דוקרנים. מיטות עם, לא קוצים, אלא עם דוקרנים. עם דוקרנים שמשכיבים אותם עליהם כמו ההודים, כן, כנראה. הלאה. אין קופס שני. קופס שני, ומענישים אותם בערימות של שלג. מאוד רלוונטי להיום. נכון. ונבי דימלוכי חבולה, פיצקן זה... מלכי חבולה. כן. פיצקן, זה לייבר מתפייר דיקה ריטר. אוקיי, והוא סיפר לה איך שמלאכי החבלה, פיצקן, מתפייר דיקה ריטר זה ירא לייבר. איזה דמיון, איזה תיאור. יאיר, מה אתה אומר? כאילו הם דוקרים את הכבד שלהם עם ריטר בוער בהם. מה זה ריטר? אני לא יודע. ריטר זה שוטים. עם שוטי אש. שוטי אש. אבל מה זה פיצקן או פיצקן? פיצקן, קרוב לפוצץ או לייסר את גופם, זה ירא לייבר עם שוטים של אש. כן? הלאה. Urmiza hat gesagt, dass die größte Strophe in Gehenem ist Kitzlein. תראו. Urmiza אמר שהעונש הכי גדול בגיהנום הוא קיצלן. דגדוג. לדגדג. אתה יכול להביא בן אדם, לא יודע אם להתעלפות, אבל זוהי הרגשה שיש לה גבול שאתה לא יכול לעמוד בזה, אם אתה כל הזמן מדגדג אותו. תארו לעצמכם, לכולכם או לחלקכם יש נכדים קטנים, וכשאתם מדגדגים אותם, הם יוצאים מכליהם. הלאה. Es ist dort voran ein Letz und sein Name ist Lekisch. יש שם לץ, ושמו לקיש. כן. Wenn Lekisch kilzelt die verschiedene Caves und die Piates und unter die Oremes. Orems, so. Hilcht ob das Jomer-Gelächter bis dem Insel Madagaskar. וואי. מדגסקר.
מדגסקר, זה בסדר. כן, תרגום. They want to send us to Madagascar. כן, נכון. לקיש, הנאצים רצו כן. בהתחלת השואה לשלוח את כל היהודים לאי הזה של מדגסקר. כן, הלאה. כשלקיש דגדג פרשייטה, פרשייטה. פרשייטה, פרשייטה מה? נקייבס, פרשייטה נקייבס, כשלקיש, אותו לקיש, יש בפולקלור היהודי אומרים לקיש אבר, יש ביטוי כזה, כן? אז כאשר אותו לץ דגדג נשים פרשייטה, לא מוסריות, כן? הרי מענישים אותם בגיהינום, כן? הלאה. und die Piates, in die Piates und unter die Orems, בפיאטס, בבסיס כף הרגל. בבסיס כף הרגל. נכון. und unter die Orems, ומתחת לזרועות. בבית השחי, כן. הילכט אופ דוס יומר גלכתר, הילכט אופ. הילכט אופ. הילכט אופ, אופ הילכן. הפועל אופ הילכן. איך תתרגמו? אוקיי. כאשר יש פעמונים שמצלצלים. אז זה אקו, אקו. הד. זה כן, זה עד. זאת אומרת, כל רעש סטרידנטי, כל רעש גבוה, נשמע למרחקים, זה ההילכט אופ, כן? מצלצל למרחקים. מה מצלצל למרחקים? ומעניין המילה הבאה. מהי המילה הבאה ביידיש? יומר גלכתר. מה זה היומר גלכתר? צחוק בוכה, בחקני. נכון, צחוק מייבב. אתם מכירים, הילדים הקטנים, צוחקים עד שזה הופך גם לנהי, לבכי. ההבדל בין בכי לצחוק לפעמים הוא דק ביותר. כאשר אתה מדקדק ללא גבול, הרי שהצחוק הופך גם לבכי מרוב שזה כבר לא מצחיק אלא גורם סבל. אוקיי, הלאה. אז עולה צחוק הנהי עד לאי מדגסקר. מהדהד עד... דומינסקי מתרגמת את זה כיללת צחוק. יללת צחוק, בסדר גמור. Azoi hot Formiza verwählt oder verweilt Teiblen in die Nacht und sie ist bald der Gangen dazu, als sie hat ungeheuben Bänke noch. כך Formiza verweilt. ריצה? רגע, המילה לא ברורה לי. איזה אותיות? פי א' ר' ו... ויילט זה ו' יוד למד טס. פרוויילט. וייל זה נו. אוי. איך אומרים בעברית? כשאתה נהנה במסיבה. בילה? לבלות? נכון. פרוויל, ככה הוא בילה בלילות, כן, עם הסיפורים שלו לטייבלה, עד כדי כך כן? שבלילות אונסיס בלדר גנגן דרצו, וקרה לאחר מכן? לא, אסיס בלדר גנגן דרצו, אחרי שהוא סיפר לה את כל הסיפורים, והוא בילה איתה בסיפורי סיפורים, איזבלדר גנגן, אחרי זמן לא רב, כן, בלד זה מיד, אבל, כן, אחרי זמן רב, לא רב, איזדר גנגן דרצו, המצב הגיע לידי כך,
כן? אז היא הות ungeheuben Bänken נוחים, אז שהיא התחילה להתגעגע אליו. ולסיפורים שלו, כן? הלאה. גם פרברנגן זה לבלות? כן. בדיוק, פרברנגן זה ממש לבלות. ובפגישה הקודמת, נדמה לי, או לפני 2 פגישות, אני אמרתי לכם שכאשר חסידים נפגשים מסביב לכוס משקה, כדי לבלות ביחד, קוראים למפגש הזה אפרברנגן, כן? בילוי חסידים, שזה לא קשור ללימוד תורה, אלא למצב רוח טוב מסביב לכוס משקה, אנטרנו בינינו החסידים. אוקיי. בזומר נכט זנן עיר vorgekommen zu kurz. לילות הקיץ נהיו בעבורה יותר מדי קצרים. נכון, זה נראו לה קצרים מדי, כי היא התגעגעה לעוד סיפורים. כן. אני חושב שהתגעגעה עליו. אבל רגע, אדם, זה בדיוק מה שהיה לנו במשפט הקודם. למה היא התגעגעה אליו? לא לעניין המיני לפי מה שכתוב, אלא לסיפורים, לזה שהוא הכניס אותה לעולמות דמיוניים. היא נהנתה כמו שקורא ספרות טובה נהנה. זו הנקודה. זאת אומרת, הפיתוי של הורמיזה הוא פיתוי רוחני. כן. אדם, זה בדיוק מה שאתה אמרת, שזה רומן סיפורי בעצם. כן. כן. בדיוק מה שאתה אמרת. שדים ורוחות רפאים באים כדי לספר סיפור. Zu kurz, weil wie nur der Hohn hat gekriegt ist, Hurmiza weg. תרגום. כיוון שברגע שהתרנגול החל לקרוא, התרנגול קורא בבוקר. הורמיזה הלך. כן, אבל נעלם. וינור, אני הייתי מתרגם, או ברגע שהתרנגול קרא, זאת אומרת, בשחר בבוקר, הורמיזה נעלם, הלך. כן. אפילו דה וינטרנכט, haben ihr euch gewesen nicht lang genug. אפילו לילות החורף, haben ihr euch gewesen, נראו לה לא ארוכים מספיק. כאשר וינטרנכט, לילות חורף, הם בדרך כלל הכי ארוכים. אוקיי. Der Remes ist, als sie hat schon lieb gehabt, Hurmizan. Und wie wohl sie hat gewusst, als mit Tor zu kein Schäd nicht gelusten. nicht gelusten. Gelusten. Hat sie gegart noch ihm bei Tag und bei Nacht. כן. האמת היא שהיא כבר, זיהות שוין, ליב גאה הורמיזן. כן, שהיא כבר אהבה את הורמיזה, כן. היא אהבה את הורמיזה, ונביבוי זיהות גבוסט, אז מתור צוקין שד נישט גלוסטן. וכפי שהיא ידעה שאסור, נחפש פה על תשוקה. לחשוק. אסור לחשוק באף שד. כן. hat sie gegart noch ihm bei Tag und bei Nacht. gegart. נחשפה. אז היא נחשפה אליו bei Tag und bei Nacht. מה הפועל בגגרת? גרן. גרן. בשם העצם, בגר, מה שהנפש נחשפת לו, הבגר, מה שאתה מאוד רוצה מעומק לבך. גרן להיחשף, כן.
זה געגוע חזק. עכשיו, פה מה שאדם קרא, יש לנו אולי בצורה עקיפה, אבל בכל זאת רגע מעניין, הקשר מעניין, מה זאת אהבה. איך בשביס מגדיר מהי אהבתה של טייבלה? לא עניין פיזי, אלא כמו שאדם אומר, היא התאהבה במספר הסיפורים. למה התאהבה במספר הסיפורים? כי הוא מגלה לה עולמות דמיוניים, איפה שהעלילה זה לא הדבר החשוב, מה שחשוב זה הפנטזיה, הדמיון של סוגי העונש שאלה שמגיע להם עונש מקבלים. זאת אומרת, הסיפור פה מצטיין ומעורר אהבה בגלל היותו סיפור טוב, דמיוני, אמנם טוב על דברים רעים, אבל סיפור המנוסח בדמיון רב, המביא עולמות לא מוכרים, המפתחים את הדמיון של טייבלה. רבותיי, יש לנו פה מעין הגדרה של מה זאת אהבה, ואנחנו יודעים שביאליק בשיר שלו מה זאת אהבה תהה, ואנחנו תוהים עד היום מה זאת אהבה. הלאה, אדם. אני אגיד לכם שלום עכשיו, ואני הולכת לספר סיפור לנכדים, הם עייפים וצריכים ללכת לישון. אז אנחנו מאחלים לך שהנכדים ישמעו סיפור לפני שהם נרדמים. תודה, להתראות, ביי ביי. כן. השעה 7:15. אוקיי, ממשיכים. Vi wollen elchonen der Belfer ist schon Jahren gewinnen Alman. Oben die Schadchonim im Nor als Gerät Schiduchim. אני חייב לשאול, הוויל הזה זה ויוויל? לא, ויוויל. וויל, תראה, הפירוש המילולי של המילה וויל זה טוב. הווילר בוחר, בחור טוב. ויוויל, כמה שהייתי אומר, כן? כמה שאלחנן, עוזר ההוראה, היה אישון יורן גוונן אלמן, היה כבר שנים אלמן. כן. הופן די שדכונים עם נוח אלס גרד שידוך. השדכנים דיברו איתו תמיד על שידוכים. המילה אלץ כאן, אלץ זה הכל, אבל כאן אני הייתי מתרגם, עדיין דיברו לו לגבי שידוכים, כן. לא התייאשו. לא התייאשו, בדיוק. כולה בלפר. מחמס הבלפר is a knapper, Fardiner, und dazu hat gehabt einen Namen von einer Kall. Hat man ihm... hat gehabt einen Namen von einer... Kall. אותיות? קוף למד. קל? אוקיי, הלאה. Hat man ihm geschadchent Meuden von Gemeine Heiser, Almones, Gerusches. הייזר. כן. הייזר. כן. מכיוון שבלפר הוא קנאפר, הוא קנאפר פרדינר, הוא מרוויח מעט. נכון, קנאפ זה מעט. אז הוא היה מרוויח מעט, כן. ונדרצו הוטר גהת הנומן פונקל, ולכן היה לו שם של אדם לא לכן, לא לכן. ונדרצו בנוסף על כך, שהוא לא ירוויח הרבה, היה לו שם של אדם קל מבחינת... קל דעת.
ולכן השילוב שהוא הרוויח מעט כי הוא היה בלפר, ושהוא היה קלדת, אז הסוג של הבחורות ששיתחו לו, מה הם היו? הם היו הוטאופגר, מוידן פון גמיינה הייזר. תרגום. נשים מבתים... רגע, מוידן, איך אתה מתרגם? האמת שזה נערות צריך להיות, מוידן. מוידן זה נערות מגודלות כבר, כן? נערות מגודלות פון גמיינה הייזר. הויז ביחיד, ברבים הייזר. מוידן פון גמיינה הייזר. בנות מגודלות מבתים גמיין. פשוטים ביותר. גמיין פשוטים ביותר. לא בתים של למדנים ולא בתים של עשירים, בתים פשוטים ביותר. סיק. גמיינה זה גם מגונים, אני חושב, לא? גמיין, תראה, אתה עולה פה על משהו, אבל בהקשר כאן, מה אומרת הגברת דומינסקי אצלך? אני לא, גמיינה אני זוכר פשוט מהזיכרון, לא מהמילון. גמיין, המשמעות הבסיסית זה לא מורכב, פשוט, כן? עכשיו, דבר לא מורכב, פשוט, גובל בפשטנות, גובל בלאו דווקא high quality. עכשיו, אתה צודק שמהזיכרון הלשוני שלך, גמיינה מנשן, בדרגה שנייה של משמעות, זה אנשים לא כל כך ישרים. אבל פה, אולי פה אפשר גם לראות את זה ככה. מה שאומרת דומינסקי זה זול, נבזה, מרושע, המוני, גס ואכזרי. טוב, היא קצת הגזימה, אבל זה בכיוון שאתה זכר. כן, אוקיי. כן, אגב. כן. וגם אלמנות וגרושות. אלמנס וגרושס, אובר אלחונן, אופגפטרט, תשלחונים מתעלר לאויסרד. אוקיי, תרגום. אבל אלחנן פתר את השדכנים עם כל מיני תירוצים, סיבות. אויסרד. הרי מה ששיתחו לו זה או אלמנות, כן, או בחורות מבתים, לא איי, אז הוא פתר את כולם. הלאה. עכשיו אני רגע אגיד, אם רוחות רפאים ושדים באים לתת ביטוי לחוסר צדק, אז מציעים לו פה בסדר יורד. נשים מגודלות מבתים עניים ופשוטים, אלמנות, כן. גרושות, אבל הוא הולך על האישה הכי נמוכה בסדר החברתי, ההגונה. אבל הוא הולך, מה אתה אומר? על האישה הכי נמוכה בסדר החברתי, ההגונה. כן. וזה נראה לי ביטוי לחוסר צדק. שהיא אסורה לו מבחינת ההלכה. היא אסורה על כל אדם, כן. כן. Eine zu Mius, die zweite hat ein Hefkermäul, die dritte ist ein Schmodder, אחת היא מואסת, היא... איך תגיד והנה? אחת. מכוערת. תקרא 2-3 מילים ביידיש. eine ist zu Mius, רגע. eine ist, לא צומיוס, לא. העניין של האינטונציה ביידיש מאוד חשובה. eine ist zu mies. אחת היא יותר מדי מכוערת. mies מכוערת, הצו אנחנו מתרגמים יותר מדי. ולא zu mies, אלא eine ist zu
מיאס, לא מדביקים את הצולמיאס. אחת היא יותר מדי מכוערת. הלאה. לא שומעים אותך? לשנייה, די צווייטה הוט ההפקר מויל. לשנייה היה פה מופקר? כן, לא היה, הוט, זמן הווה. לשנייה יש פה מופקר, כן? זאת אומרת, היא מדברת גסויות, הלאה. מנבלת את הפה. כן, מנבלת את הפה, כן. מנבלית פה. די דריטה איזה שמודר. והשלישית היא... טוב, שמודר, זו מילה שוב שאינני יודע לתרגם בדיוק. לכלוכית. לכלוכית, אוקיי. הלאה. כולה בלפר, כן? Die Schönen haben sich gewundert. Von wem ist das ein Belfer, was vor den 3 PM a Woche sei Übergläuber? ממתי ist das ein Belfer, כזה בלפר, was vor den 3 PM, שמרוויח 3 PM אבוך לשבוע, אז זה איברגלויבר. כזה, מה המילה? איך זה ביידיש תחזור? אז זה איברגלויבר. איברגלייבר, לא קלויבר. איברגלייבר. ביידיש המילה איברגלייבן זה טרמינוס טכניקוס של אדם שבוחר ובוחר ולא מחליט. בררן. איך? בררן. בררן, כן. אז ממתי אחד כזה שאין לו במה להתגאות הוא בררן כזה? Und wie lange kann ein Mann will sitzen allein? לא שמענו עוד פעם? Und wie lange kann ein Mann will sitzen allein? נו, וכמה זמן יכול גבר לשבת לבד? כן. Aber man kann keinem nicht schleppen zu der Gruppe. אבל אף אחד, אבל אי אפשר לסחוב אף אדם אל החופה. אדם צריך ללכת ברצונו. אז Elchonen hat sich herumgedreht über den Städtler Langer, ein Darer, ein abgerissener, mit der Reuter zerschäuberter Bord. אלחנן הסתובב ברחבי העיירה. כן. גבוה, הלנגר, גבוה. הדארר, רזה. כן. אנאופ גריסנר. מי יכול לעזור? אופ גריסנר? לבוש בלויים. קרוע, או לבוש בלויים, כן. לבוש בלויים. ביידיש יש ביטוי ארגייט אופ גריסן ונופ גשליסן. כן? לבוש בלויים, כן. מתארויטר צשויברטר בורד, עם זקן אדום ומבולגן. כן, צשויברט לא מסודר. כן. כן. אם הצחרסתם בחולשה, השעה 7:27. הנה צחרסתם הם בחולצה קרועה? לא. צחרסטת, אני מניח שזה בא משורש סלאבי. אנה, יש משהו בפולנית צחרסטת? הצה זה קידומת גרמנית, אבל. כן. לא, צה זה פרפיקס ביידיש. חרסטיץ' או חרסטית, יש בפולנית? עכשיו אני לא יודע. אוקיי. צחרסטת הכוונה היא, צחרסטתהם, עם חולצה פרומה, פתוחה, לא מכופתרת, כן? שיושבת עליו
ללא סדר, צחרסטת. דומינסקי אומרת פרוע. כן, אני אמרתי פרום, כן? כן, אוקיי. הלאה. פרוע בגלל שהחולצה לא מכופתרת ולא יושבת עליו בצורה מסודרת. כן. שפיציקן גורגל, עם גורגרת שפיצית, מרוב רזון, אני מניח. כמו גורגרת דרבי צדוק. כן, הלאה. ווסיס גלופן, ההין ונצוריק, שרצה לפה ולשם. כן, זוהי הפיקה בגרון, שרואים בולטת מכיוון שהוא בקושי, הוא פעם כשבתיכון בארגנטינה היו צוחקים והיו אומרים, האישה הזאת היא כל כך רזה, שכאשר היא בולעת חרצן של זית, חושבים שהיא בהיריון, כן? זאת היה כל כך רזה, שראו את פיקת הגרון עולה ויורדת. הלאה. זה דרך אגב מופיע בתלמוד. מה מופיע בתלמוד? הסיפור על גרוגרות של רבי צדוק. ודאי, לכן הזכרתי את זה, כן. הלאה. לא שומע אותך, אדם. רוד גווארט דר בדכן, רב זקלה זול שטרבן, ונער זול פרנמן זין אורט. אוקיי. הוא חיכה שהבדחן, רב זקלה, זול שטרבן, ימות, ונער זול פרנמן זין אורט, והוא ירוויח את מקומו? לא, לא. ונער זול פרנמן זין אורט, והוא יתפוס את מקומו. נמן זה לקחת, פרנמן יתפוס את מקומו. אנחנו נעצור כאן. אדם, כמה עמודים קראנו? 1, 2? 82. בפתח עמוד 82. לא שומעים. תחילת עמוד 82. כן, קצת הרבה. כן. אוקיי. אז ביום שני הבא, אנחנו ננסה לקרוא ישר בלי הקדמות ובלי קומנטרים, כדי לקרב את הסוף של הסיפור, כי בינתיים אנחנו באמצע. אז תודה רבה לכם. תודה רבה לך. ביום שני. תודה רבה לך, פרופסור. תודה רבה. להתראות. Gute Nacht. Gute Nacht.